ערב תשעה באב, שועל בירושלים מדלג. בשורה משמחת בכל עם ישראל. אתמול בלילה יצא שועל מבית קודשי הקודשים, ליל תשעה באב. אנחנו יודעים שהפסוק מתנבא ואומר על הר ציון ששמם שועלים ילכו בו. זה הכאב הכי גדול שראו רבי אלעזר, רבי יהושע ורבי עקיבא. את השועלים שיוצאים מבית קודשי הקודשים התחילו לבכות. רבי עקיבא צחק ואמר, אמר בשעה שיוצא שועל מבית קודשי הקודשים, זה סימן שאם הנבואה הזאת התקיימה, גם הנבואה השנייה תתקיים, שהנבואה היא עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. כולנו מצפים שזקנים וזקנות יזכו לשבת ברחובות ירושלים בלי פחד, בלי דאגה, בכל ירושלים, במזרח ירושלים, בכל מקום. הנה אנחנו רואים שהגאולה מתקרבת. זה אחד מסימני הגאולה הגדולים ביותר. אנחנו מודים לבורא העולם על זה. אנחנו שמחים, בעזרת השם, מחכים לגאולה. שועל, שועל, תלך מפה. הגיע הזמן שזקנים וזקנות בירושלים ישבו.